ישבתי בבית קפה, מתחילה לספר, כי אני מאוד מרוצה מהלימודים עכשיו, ומשהו נורא נורא מדהים לי. אז מה, סממית, מה את לומדת בדיוק? לא הבנתי. אני לומדת משפטים שנה ב', אבל זה לא כל כך מעניין אותי, האמת היא שמה שמעניין אותי זה פיזיקת המרחב. פיזיקת המרחב? מה את אומרת? תחשוב על זה, כמה אנחנו כל כך קטנים. אני הייתי בהרצאה של סטיבן הוקינג בקיימברידג'. רוצה להזמין משהו? אני אזמין איזה עוגה. אמרתי לה, מה אמרת עכשיו? מה זה? עכשיו עוגה? אמרת עוגה? עוגה. לא, את אמרת עוגה, אני שמעתי עוגה. אמרתי עוגה. לא, לא. אמרתי אולי היה נפלט, באמת אולי לא שמתי לב. אבל אז, יום אחר, אנחנו ברחוב, פתאום אני רואה ברלה. איזה קטע, ברלה. איזה חמוד. נכון? כן. ברלה, צא החוצה. אמא ואמא ייתנו לך. עוגה. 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 עוגה, וואי, נאור. מה הולך לחדר הכושר שלי? זה כאן ממש קרוב. מה חדר כושר? אין לנו בגדים פה, גם יורד גשם. אז מה, אפשר לבוא אליי הביתה לקחת מכנסיים קצר? מה אמרת עכשיו? מה? אמרת מכנסיים קצר, עוד פעם. לא, אני אמרתי מכנס קצר, לא. סממית, מה השם האמיתי שלך? סממית. ביטן. זה לא השם האמיתי של סממית. מה? סממית, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל אתמול אני במקרה, התיק שלך נפל ואני הרמתי את תעודת זהות שלך. וראיתי שזה לא סממית ביטן, זה סימה ביטון. חידת אני בתיק? הנה, את מתחילה להתפרץ עוד פעם, הנה, אז מתחילים הטיקים שלך. לא. איזה טיקים? התזוזות האלה בשפתיים. לא, אתה רואה, אתה מדמיין, איזה טיקים? תשמעי, לא קרה שום דבר. קרה, לא, אני רוצה לדעת מה אתה ראית. סימה, תרגיעי, תירגעי, זה מתחיל לצאת, מה מתחיל לצאת? מה? מה אתה רוצה? סממית, אנחנו ברחוב פה. כל החוב הזה יכול ללכת סממק. אני גם ביררתי באוניברסיטה, את לא לומדת בדיוק פיזיקת המרחב. תגידי, מה את... פיזיקת המרחב. מי אתה בחור? סימה ביטון! את סימה ביטון! את סימה ביטון! את לא סממית ביטון! את סימה ביטון! סימה ביטון! פיזיקת המרחב, פיזיקת המרחב!